מביטה בו ונזכרת, איך הייתם צעירים, יפים ואוהבים. כן, בניתם בית, משפחה, קריירה, אבל משהו נעלם לכם בדרך. התשוקה עבדה, יש משקעים וכעסים. מה עושים עם כל זה? את לא יודעת. אם את לא ישנה בלילות ומתלבטת מה אני רוצה בזוגיות הנוכחית, אולי אפשר להציל את הזוגיות. האם אני בכלל רוצה להיות כאן? אינך חייבת להמשיך לחיות בחוסר ידיעה ותסכול. די לך שישנן אפשרויות שונות, ובידייך הבחירה. זוגות רבים מאבדים את האהבה, התשוקה, האמון והכבוד במהלך שנות נישואיהם. כשזה קורה, יש צורך לברר היכן את נמצאת ומה ברצונך לעשות. שמי דורית ברוך, מאמנת אישית וזוגית ובעלת הקליניקה מהיסוסים למעשים. בעזרת טכניקות של אימון להצלחה אישית וזוגית, נזהה מה חשוב לך, מה את רוצה, ואיך ניתן להשיג את זה. וכך לצאת ממעגל התסכול וההאשמה העצמית. יחד נתבונן בפחד ובהיסוסים בעיניים פקוחות, ותקבלי את ההחלטה הטובה ביותר עבורך ועבור משפחתך. אני מזמינה אותך לקבל ממני במתנה שאלון לבחינה עצמית של המערכת הזוגית שלך. בעזרת השאלון תוכלי להבחן את המצב הנוכחי של הזוגיות שלך, ולהתחיל עוד היום את הדרך לעבר הפתרון. אל תגידי מחר, קחי אחריות עכשיו, ואל תשכחי שגם לך מגיע להיות מאושרת.